אוקיי, אז מה קורה אנשים? כאן אולטרה קומבו ואני פה לבד, זה סרטון שאני אספר בו קצת הודעות למה אנחנו לא למה אנחנו לא מעלים. אז יש סיבה אחת לזה שאנחנו לא מעלים, וזה לא כי אנחנו לא רוצים, אנחנו מאוד משתדלים, אנחנו רוצים, כמעט כל יום ניסינו לעלות, רק יש סיבה אחת שלא אלינו, וזה בגלל א', יש שיעורים, יש מבחנים, והתוכנת צילום שלי לא תומכת בקולות של אנשים אחרים. למשל, אני לא יודע לומר את זה, אבל OBS, אם אני מצלם איתה בסקייפ, אז לא שומעים את חברים שלי, ומי שיודע לתקן את זה שיפנה עליי בבקשה בתגובות. אז אל תשאלו את עצמכם איך צילמנו סרטון קודם, כי סרטון קודם צילמנו עם אקשן עד שנגמרה הגרסה, ויש בזה בעיה. אז מי שטוב באקשן, בבקשה שיפנה אליי, כי אני חייב אנחנו פשוט חייבים לצלם. אז כן, עוד דבר שאני רוצה לומר, אנחנו צילמנו סרטון שלם של פאני מומנט, אבל הייתי עם המיקרופון הפחות טוב שלי, כי שכחתי להגדיר את זה. וכן, ועוד דבר אחד, הספיד UHC לא הייתה לו תמונה, אבל אני למדתי לעצב תמונות, כך שאני מבטיח לכם סרטונים הבאים תמונות לערוץ. ומי שרוצה, אם אחד מהצופים יודע לעצב טוב מאוד, כי אני לא מקצוען בזה, what the fuck, אז שיכתוב לי בבקשה, כי אני ממש רוצה תמונות. אוקיי, סליחה אם אתם שומעים כלבים, פשוט הכלבים פה של השכנים מפחים. טוב, יאללה. אז כן, זה הסיבה למה לא עלינו, וגם עלה לנו מלא סאבים. אין לי מושג, באמת שאין לי מושג מאיפה שהם באו. פשוט באו לנו 8 סאבים, לדעתי זה מהסרטון של הספיד UHC, אבל אני לא בטוח שספיד UHC אוהבים כל כך בישראל. טוב, אז אוקיי, הוא טוב, אני כבר רואה. אוקיי, אחלה פייט, אחלה. הוא יכול גפל. אוקיי, גם אני אוכל גולדן אד, מכיוון שזה מביא יותר. בקיצר, אז אנחנו מתכננים לכם ספיד UHC, מיני וולס, מגה וולס, כל המשחקים, באמת מה שאתם רוצים. אנחנו פשוט קצת בתקופה של מבחנים וכל אלה, אבל נעבור את זה. אוקיי. אז כן, אחרי זה אני אעשה, זה יהיה משחק אחרון. אני באמת עושה את כל המאמצים בשביל לצלם לכם, רק זה פשוט התוכנת צילום לא עובדת. וואי, זה היה ממש גרוע. התוכנת צילום לא עובדת לי ואני משתגע מזה, אבל אנחנו מנסים לתקן את זה, ואני מאמין שאנחנו נתקן את זה. אוקיי, חמודי. בוא. אז זה יהיה קרב אחרון שאני אעשה. אנחנו רוצים גם לעשות קומנטרי מלא. אוקיי. עכשיו אני רק בורח. אוקיי. אז זה היה הסרטון היום. מקווה שנהנתם. נתראה בסרטון הבא, ויאללה ביי.